سيمو يلا سنير جامبو ماشي لخي ماشي كخي Bon, canes. Hold on now. I got something back here for you. Oh, Khazak Basolo. I'm sorry, Khazak. לא, נפיל התחזקו עוד, ועד שנקפוץ את זה יעבור שנייה. אני יודע, בגלל זה אני יצאתי לעשות את זה. Loco, CMM. יאללה, הבאתי לאוגי ניצחון ואני אביא גם לך. אני שבע קינים, הנה, הבאתי את המשחק גם, הבאתי בסוף, החייתי אותו שלוש פעמים. Believe I can fly. Believe I can fly. Believe, believe.
איפה הם, אתה יודע? Sit rep. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. שתיים הרגת? שתיים הפעלתי... בצלס. מה נסגר? כסמק. יש לי טעות שעכשיו אני מוצא מגן 3. לא, לא, יש לי טעות, אחי. Net call. Supply drop incoming. מה החיים שלי, מה? Circle collapse imminent. Get to safety. כן, אני משחק, מה? את מתקשרת אליי להפריע לי עם השטויות האלה ובסוף... עמק.
מחיה אותו. יאללה.